תושבי קריית מלאכי בסביבה, ערב טוב. אנחנו נמצאים פה במגן דוד אדום, ברחוב הנגב 1 בקריית מלאכי, במבצע התרמת דם מאוד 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 גדולה לקראת החגים. כאשר אנו ובני משפחתנו נסעד את ארוחת החג, תזכרו תמיד שיש אנשים בבתי החולים שזקוקים למנת הדם שלכם. אנא מכם, בואו תתרמו דם, ותזכרו, כל מנת דם עוזרת ומצילה לפחות 3 אנשים. אנחנו כאן עד השעה 22:00, היום יום חמישי, ברוכים תהיו, תודה.